טוב, ההרצאה של היום זה הרצאת מבוא לקורס של חינוך פיננסי לגיל הרך. כן, אתם הילדים שצריכים חינוך, מה שלא קיבלתם לא בגן ילדים ולא בבית ספר ולא באוניברסיטה. החומר הזה לא מלמדים בשום מקום, רק החיים שלנו מלמדים אותנו ורק מי שרוצה ללמוד. טוב, 3 דקות, אני לא אוהב לחכות, החינוך הרוסי משחק פה, אז אנחנו מתחילים. טוב, בהרצאה של היום אנחנו נדבר על 3 נושאים. קודם כל אנחנו נגדיר מה זה עצמאות פיננסית, אנחנו נדע איך לחשב כמה הון אנחנו צריכים בשביל עצמאות פיננסית ואיך צוברים את ההון הזה. ההרצאה הזאת היא לא הרצאת פרסום של הקורס, זה ממש חלק מהקורס. רוב ההרצאה אני אתן לכם חומר למחשבה, חומר להתקדם ולחשוב איך אתם צוברים את ההון. אז בואו נתחיל מהגדרות, הגדרות של רווחה כלכלית. קודם כל, בור פיננסי. מה זה בור פיננסי? כאשר ההוצאות שלנו יותר גדולות מההכנסות. אין לנו חיסכון, אנחנו תלויים במשכורת שלנו, תלויים בעבודה, וזה גם לא מספיק, ההפרש מכוסה בהלוואות. היום זה נקרא בור פיננסי וירטואלי, פעם זה היה בור אמיתי, הכניסו אנשים לתוך הבור, ולא נתנו להם לצאת משם עד שמישהו שילם חובות שלהם. היום לא מכניסים לבור, לשמחתנו או לצערנו, אבל זה עדיין אותו בור. חוסר יציבות פיננסית, כאשר יש לנו הכנסות, אבל ההכנסות שלנו הן בדיוק כמו ההוצאות שלנו. לא נשאר לנו שום דבר, אין לנו חיסכון, אבל אנחנו עדיין תלות מוחלטת בשכר. ובמקרה של הפסקת עבודה אנחנו מחליקים לבור פיננסי, ובור פיננסי הוא צובר חובות ובסוף מגיעים להוצאה לפועל. יציבות פיננסית, יש לנו הכנסה, אולי לא הכנסה אחת, אם זה תא משפחתי אז הכנסה של כל האנשים שעובדים או משכירות או מדברים אחרים, וההכנסה הזאת יותר גדולה מהוצאות. זאת אומרת, יש לנו משהו, נשאר לנו משהו בצד. יש לנו כבר כרית ביטחון, ואנחנו עדיין תלויים בעבודה קבועה, אבל יש לנו פה כבר הזדמנות לצבור את ההון. עכשיו אני אשאל אתכם, אתם ראיתם שלוש דרגות האלה, יש לנו בעצם הוצאה והכנסה. אני בטוח שכולכם יודעים מה ההכנסה שלכם. השאלה אם אתם יודעים מה ההוצאה שלכם. אני לא שואל כמה, רק תגידו כן או לא. ג'וליה, ראיתי, אסף, בערך אתה יודע כמה יורד בכרטיס אשראי, אבל אף פעם לא עשית טבלה ולא חישבת חודש אחרי חודש, לא רשמת ולא יודע. גיא? בערך. הבנתי. אז בשביל להבין באיזה מצב אנחנו קודם כל צריכים לדעת מה ההוצאה שלנו. איך אנחנו יודעים מה ההוצאה שלנו? כל חודש אנחנו רושמים את כל ההוצאות, וככה במשך 12 חודשים, שנה, ואז עושים סכום של הכל ביחד ומחלקים ל-12. זה הוצאה ממוצעת, כי יש חודשים שאנחנו משלמים נגיד ביטוח רכב, יש חודשים שיש לנו הוצאות יותר גבוהות, יותר קטנות, אז אנחנו רוצים בעצם ממוצע. ונכנס פה עוד מושג אחד שלא דיברנו, זה כרית ביטחון. אתם יודעים מה זה כרית ביטחון? לא. ג'וליה כן. גיא? לא. אוקיי. כרית ביטחון זה בעצם סכום כסף שיש לנו אותו בצד, אנחנו יכולים לגשת אליו במהירות, זה אומר שהוא נזיל,
במקרה שיש לנו משהו לא צפוי, הוצאה לא צפויה, או פתאום אין לנו הכנסה, הפסקנו לעבוד, מישהו חס וחלילה חולה, או מישהו מתחתן פתאום, ללא הודעה מוקדמת, ואנחנו צריכים כסף. הכסף הזה הוא צריך להיות בהישג יד, לא מתחת לכרית, לא מתחת למזרון, אבל בהישג יד שאנחנו יכולים להשיג אותו בקלות. מה הגובה של כרית ביטחון? זה מספר חודשים כפול הוצאה חודשית. אמרנו הוצאה חודשית אתם כבר יודעים איך לחשב, אבל כמה חודשים? זה כל אחד בוחר לעצמו. וזה תלוי בביטחון תעסוקתי שלכם. נגיד, אם אתה, לא יודע, מנקה רחובות ופתאום מפטרים אותך, אז אתה בקלות תמצא עבודה בעיר אחרת כנראה. אז אתה צריך חודש, חודשיים בשביל למצוא עבודה חדשה. נגיד, אם אתה אלגוריתמאי ואתה רוצה לעבוד בתחום מאוד מאוד צר, למרות שיש ביקוש, אבל עד שאתה הולך לרעיונות, עד שאתה מחליט, עד שמחליטים שם לקבל אותך, אז יכול להיות שפה תצטרך הרבה יותר זמן, אז אולי 3 חודשים, או 5 חודשים, או חצי שנה. אז פה כל אחד יודע מה המצב שלו, וכל אחד מחליט בשבילו כמה חודשים הוא צריך להחזיק את עצמו. כן? לדוגמה, אני תמיד לוקח מקדם ביטחון, יש לי כרית ביטחון מבחינת כמות החודשים, זה מספיק לי לשנה. זאת אומרת, שנה אני יכול להפסיק לעבוד, לא לעשות כלום ולא לקבל איך זה נקרא, דמי אבטלה, ועדיין אני יכול להחזיק את עצמי שנה שלמה. רק מכרית ביטחון, אני לא מדבר על שום דבר אחר עכשיו. אז זה כרית ביטחון. זה דבר ראשון שאתם צריכים שזה יהיה לכם. לפני שאתם מתחילים, אוקיי. לפני שאתם מתחילים להשקיע, לעשות דברים אחרים. אוקיי, בואו נעבור לדרגה הבאה, זה עצמאות פיננסית. עצמאות פיננסית זה כאשר תזרים מזומנים מהון, שימו לב, מהון, לא משכר, מהון, הוא יותר גדול מהוצאות. זאת אומרת, יש לכם איזושהי הכנסה פסיבית, קבועה, ואתם יכולים לחיות מההכנסה הזאת חודש מדי חודש. ללא תלות בעבודה, אוקיי? זה לא אומר שאתם מפסיקים לעבוד, זה לא אומר שאתם עכשיו חייבים לשבת ולא לעשות כלום, אתם יכולים להרשות לעצמכם לעשות את זה. הרבה אנשים מתבלבלים עם הכנסה גבוהה מעבודה, חושבים שזה כבר עצמאות פיננסית. זה אין פה בהגדרה שום קשר לעבודה, להכנסה, לשכר או לעסק. דרגה הבאה זה חופש פיננסי. חופש פיננסי כאשר יש לכם תזרים מזומנים מהון כזה גדול, כזה גבוה שהוא מאפשר לכם להגשים כל שיגעון. למשל, לקנות מטוס פרטי, או צוללת, או לא יודע מה, או לקנות אי בודד ולגרש לשם, לקנות את כל העזתים ולקנות להם כרטיס טיסה לאי בודד הזה ולפתור את כל הבעיות. זה נקרא חופש פיננסי, כן? זה נחמד, אבל אנחנו נסתפק כנראה בעצמאות פיננסית, לשם אנחנו שואפים ולשם אפשר להגיע. אז שוב אני חוזר, יש לנו מספיק אמצעים כדי לכסות את כל הצרכים שלנו ללא תלות בהכנסה מעבודה. אני אוהב לספר פה על חבר שלי שהוא גר במוסקבה, הוא יהודי, יש לו אזרחות ישראלית, הוא מאוד מאוד בכיר באיזושהי חברת ביטוח, מרוויח המון כסף, מקבל בונוסים בגובה של עלות דירה במוסקבה, ככה משני בונוסים הוא קנה לכל אחד מבנות שלו דירה, אבל רמת חיים שלו
כל כך גבוהה שלא נשאר לו כלום. ועכשיו, לא עכשיו, לפני שנתיים כשהתחילה המלחמה, הוא רצה לעזוב, אבל הוא לא יכול. ברגע שהוא מפסיק לעבוד, אין לו ממה לחיות, כי הוא לא בנה לו לא תיק השקעות, לא קנה נכסים ולא כלום. יש לו דירה שהוא גר בה עם משפחה, יש לו שתי דירות שהוא משכיר במוסקבה לבנות שלו, זהו. כל היתר הוא מבזבז. באמת, כשהוא מבקר פה מדי פעם, הוא תמיד שוכר בתי מלון ברמה הכי גבוהה, משלם על כל טיפים הוא נותן ברמה מאוד גבוהה. אז אני שוב חוזר, אין פה שום תלות בהכנסה. אני אגיד לכם יותר מזה, אנשים עם הכנסות יותר נמוכות בדרך כלל מגיעים לעצמאות, או יש להם פוטנציאל להגיע לעצמאות פיננסית הרבה יותר גבוהה, כי הם שומרים יותר על רמת ההוצאות שלהם. טוב, אז ברגע שאמרנו, הגדרנו מה זה עצמאות פיננסית, בואו נחשוב כמה כסף, כמה הון אנחנו צריכים לעצמאות כלכלית. אם אתם חושבים, תזרקו מספרים, דרך אגב צ'אט פתוח ואני רואה אותו, אתם יכולים לכתוב מספרים, כמה אתם חושבים שאתם צריכים בשביל להיות עצמאים פיננסית. אם חשבתם על זה או לא חשבתם על זה, סתם תזרקו מספר שבא לכם. 12 משכורות, זה עצמאות פיננסית? לא, זה כנראה רק זה כנראה רק כרית ביטחון. מה תעשה אחרי 12 חודשים? אני מדבר על הון, על כמות הכסף שיש לך, ואתה יכול לחיות מהכסף הזה, וזה יספיק לך עד סוף חייך, אסף. תלוי ברמת חיים, גלעד. כן, תלוי. אני מדבר עליך ספציפית. מה אתה חושב, כמה כסף אתה צריך? 16 מיליון ש"ח. יופי, ג'וליה, מי עוד? מספרים, אני רוצה מספרים. 5 מיליון. טוב, הנה התשובה. סתם, אני צוחק. פעם, כשהתחלתי לחשוב באמת כמה כסף אני צריך, ולא ידעתי לחשב כמה באמת אני צריך, אז משום מה חשבתי על 18 מיליון. וזה בעצם מספר שאיתו נרדמתי ואיתו התעוררתי, והמספר הזה דחף אותי ללמוד על שוק ההון וללמוד להשקיע. אחר כך נהייתי יותר חכם וכבר ידעתי לחשב, ולא צריך להתקרב למספרים האלה. המספרים שלכם היו קרובים ואפילו גבוהים, אבל שוב, גלעד אמר נכון, זה מאוד תלוי ברמת חיים, ולכל אחד רמת חיים שלו. טוב, אז איך מחשבים את הסכום הדרוש? אז בואו נניח ככה. נתון לנו שיש לנו הוצאה חודשית, אמרתי שאתם חייבים לדעת מה ההוצאה החודשית שלכם, אחרת אתם לא תדעו לחשב. הוצאה חודשית 10,000 שקל בחודש, וזה דרך אגב הוצאה חודשית שלנו עד לפני הולדת בת. עכשיו כשגם התחיל הגן אז התווסף לזה עוד 4,000 שקל לחודש, אבל זה הוצאה. והיום אפשר לקבל ריבית בבנק 4%. אז אם אנחנו נשים את ההון שלנו בבנק, כן, תכף נחשב כמה אנחנו צריכים, אנחנו רוצים לשים איזשהו סכום כסף בבנק ב4% שנתי ולקבל מזה כל חודש 10,000 שקל. אז מה אנחנו מקבלים? ההוצאה השנתית שלנו 120,000 שקל, ו120 כפול 100% לחלק ב4% מקבלים 3 מיליון שקל. זה אומר שאם יש לי 3 מיליון שקל ובנק נותן לי 4% ריבית, אני יכול לקבל כל חודש 10,000 שקל ולחיות מזה. סכום לא כזה גבוה, נכון?
לא 18 מיליון, כן? נכון, יש פה כל מיני הנחות, לא לקחנו בחשבון קודם כל מיסים, ובכוונה בינתיים השארנו את זה בצד, שיהיה לנו קל לחשב. ונכון שרמת חיים שלנו משתנה, לא הייתה לי בת קטנה, הייתה הוצאה 10,000, עם הקטנה כבר 14,000 שקל, אז אני עכשיו צריך לעדכן את הסכום שאני צריך. אז החישובים האלה הם חיים, הם משתנים, אבל כבר יש לנו איזשהו כלי בשביל ללמוד, בשביל לדעת מה אנחנו צריכים, איזה סדר גודל של מספרים. לא לקחנו בחשבון גם אינפלציה, אבל תכף נגיע להכל. בואו נסתכל על דוגמאות. אמרנו אם הוצאה חודשית שלנו 10,000 שקל וריבית שנתית 4%, הסכום הדרוש לנו 3,000 שקל. אבל אם אנחנו יכולים להרוויח 8% שנתי, אז אנחנו לא צריכים 3 מיליון, אנחנו צריכים רק 1.5 מיליון, נכון? איזה כיף, אז אפילו לא מתקרבים ל-18, זה עשירית מזה. אבל אם הוצאה חודשית שלנו 20,000 שקל והריבית 4%, אופס, קפצנו ל-6 מיליון. ועם 8% חזרנו ל-3 מיליון. מה שאני רוצה להראות לכם, שהסכום הדרוש, כן, סכום הזה שדרוש לנו בבנק, הוא תלוי באופן ליניארי, א', בהוצאה חודשית וב' בריבית. כמה שתקטינו ההוצאה החודשית שלכם, הסכום שאתם צריכים הוא יקטן. כמה שתגדילו את הריבית שאתם מצליחים להרוויח, שוב, הסכום תקטן, כן? שני הפרמטרים פה עובדים לטובתנו. אם אתם מבינים אותם, אז אתם מרוויחים מזה. זה דבר ראשון. אוקיי, עכשיו, אז דיברנו על... מה גיא? לא הספקת לרשום? הכל טוב? אוקיי. אז אם עד עכשיו הגדרנו מה זה דרגות של עצמאות, ואנחנו כבר יודעים לחשב כמה כסף אנחנו בערך צריכים, בואו נעבור לשלב הבא, איך צוברים את ההון הדרוש. יש רעיונות? ככה, גיא, אתה תאהב את זה. בעזרת ניסים, הפלא השמיני של העולם, שמעתם מושג כזה? גלעד, אתה בטח שמעת? כן? יודעים מה זה? מישהו יכתוב לי מה זה? ג'וליה? כן, יודעת? אוקיי. ריבית דריבית. כן, ומי אמר את זה? מיכל אמרה את זה, כן. אלברט איינשטיין קרא לריבית דריבית הפלא השמיני של העולם. דרך אגב, לאבא שלי גם קראו אלברט. טוב, אז מה זה ריבית דריבית? אם אנחנו מקבלים מבנק 10% ריבית שנתית, ל10 שנים כמה אנחנו נרוויח? 100%? לא, אנחנו נרוויח 159%. לא הבדל כזה גדול, נכון? 100, 159, לא כזה גדול. אבל בואו נתקדם. ואם אנחנו מדברים על 30 שנה, כבר ברור לכם שזה לא 300, דרך אגב, כולם מבינים למה 159% ולא 100%? כן? מעולה. אסף, מי שלא ידליק מצלמה, אני לא יודע אם אתם יודעים או לא יודעים, אז אני לא אסביר. אליס, יודעת מה זה? ריבית דריבית? לא יודעת. אוקיי, כן? למה 159 ולא 100% פה? כל שנה מתווסף, כן, אוקיי, מעולה, מעולה. אוקיי, ול-30 שנה זה לא 300%, אלא 1,645%. כן? 1,600, שימו לב,
אוי, סליחה, יש פה אנשים שלא הצליחו להתחבר, לא ראו לאן להתחבר, תכף אני אשלח להם קישור. מתנצל, הרגע. התחברו פה אנשים אחרי שכבר התחלנו. יופי, כל הכבוד להם. אוקיי, ועוד אחד. טוב, ממשיכים. טוב, מי שמאחר זה מה שקורה לו. טוב, אז שימו לב, אני הגדלתי את התקופה פי 3, מ10 שנים ל30 שנה, והריבית גדלה פי כמה? פי 100. זה לא פלא? זה פלא. דרך אגב, אני שכחתי לספר לכם, בינתיים שעוד אנשים מתחברים, אז אמרתי שאנחנו נצבור את הכסף בעזרת ניסים. אז יש קומיקאי ישראלי דובר רוסית, קוראים לו איליה אקסלרוט. אז הוא סיפר שכשהוא התחתן, הם רצו לקנות דירה, אז הם עבדו קשה וכל חודש שמו שקל לשקל ועוד שקל, חסכו איפה שאפשר לחסוך. ואחרי כמה שנים הורים נתנו להם כסף והם הצליחו לקחת משכנתה. אז ככה צוברים הון, נכון? טוב, נמשיך. יש אנשים שמתחברים, המאחרים, מי שמאחר בבקשה תדליקו מצלמות. אז אנחנו כבר ב-1645% תוך 30 שנה. באחוזים קצת קשה לראות מספרים, אז בואו נדבר על מספרים. בואו נניח שיש לנו $100,000 ב10% ריבית אחרי 30 שנה, $100,000 הופך ל1,745,000. למי היה לפני 30 שנה $100,000? למישהו היה? עוד דברו בשקלים, למישהו היה 100,000 שקל לפני 30 שנה? גם לא? חבל. אבל אוקיי, 10,000 שקל? אז אם הייתם משקיעים 10,000 שקל, הייתם היום ב-174,000 שקל. ואם כל חודש הייתם שמים 1,000 שקל לזה, אז בכלל, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אוקיי, אז 30 שנה הופכים $100,000 ל1,745,000, אחרי 50 שנה ל11 מיליון. שימו לב, התקופה גדלה אפילו לא כפול פה. התווספו ל30 שנה, התווספו עוד 20 שנה. אבל הסכום הוא פי 7. זה לא נס. ואחרי 100 שנים זה כבר מיליארד. דרך אגב, אתם תגידו לי, למה 100 שנה? מי חי 100 שנה? אנחנו יהודים אומרים עד 120, כן? אז לכן אני שמתי פה 100 שנה. בגיל 20 מקבלים מאבא ואמא 100,000, סוגרים את זה, ובגיל 120 יש לנו מיליארד, 380 מיליון. חוץ מזה שאמרתי לילדים שאני לא הולך למות, חיה לנצח, אז לכן אני צריך את הכסף. מכירים את הבחור הזה? קרוב משפחה שלי. הוא גם עשה ניסים, כן? אבל הוא לא הכיר את הפלא השמיני של העולם. הוא כן ידע ללכת על המים או להפוך מים ליין,
אבל הפלא השמיני של העולם הוא לא הכיר וחבל. כי אם הוא היה מכיר והיה שם פני אחד ביום, וגם כל הילדים ונכדים שלו, לא היו לו ילדים או שכן היו, יש ויכוחים על זה אם כן או לא. אבל אם כל הילדים, נכדים ונכדים של ילדים, כל יום היו שמים פני אחד, אז אחרי 2023 שנה היו מקבלים $7,000. הם מצחיקים. אבל אם היו מוסיפים רק 2% שנתי, הסכום הזה היה הופך למשהו פנטסטי. חבל שהוא לא ידע לעשות ניסים כאלה. טוב, אז בואו נחזור לעולם הזה ולמספרים יותר קרובים אלינו. 1,000 שקל בחודש. טוב, דיברנו על קרוב משפחה שלי מקודם, קרוב רחוק. בואו נדבר על קרובי משפחה שלי היותר קרובים. אשתי דריה, תכירו. היום בת 37, מתחילה להפקיד כל חודש 1,000 שקל. לפנסיה, אני מניח שכשהיא תגיע לפנסיה, אז היא תצטרך לעבוד עד גיל 65, אז לגיל 65, עד גיל 65, היא תשקיע 336,000 שקל. אם כל חודש היא תשקיע 1,000 שקל. בתשואה שנתית של 8%, אתם יודעים לאיזה סכום זה יגיע? לסכום נחמד של 1,200,000. זה כבר אפשר לחיות עם זה, נכון? 28 שנים, היא מתחילה היום לפנסיה, היא יכולה להגיע לסכום מכובד. תכירו עוד קרובת משפחה שלי, בת שלי אניטה, שהולכת להתחתן עוד כמה חודשים, בת 25, האמת שהיא כבר בת 26, אבל כשהכנתי את המצגת זה היה לפני יום הולדת שלה, לא חשוב. אז היא אמרה, אני לא הולכת לחסוך 28 ולא 30 שנה, אני הולכת לחסוך רק 10 שנים, אבל אותם 1,000 שקל בחודש. ואחרי 10 שנים היא חסכה רק 120,000 שקל, עצלנית הזאת, היא כזאת. אבל בגיל 65 היא תקבל 1,800,000. זה אותו פלא שמיני של העולם, אותו ריבית דריבית. מתחילים מוקדם, מסיימים מוקדם, והכסף ממשיך לעבוד. בואו נדבר עוד דוגמאות של מספרים. איך אנחנו נגיע לאותם סכומים שאנחנו רוצים. נגיד שיש לנו עכשיו, חסכנו 100,000 שקל, יש לנו בבנק, ואנחנו יכולים כל חודש להשקיע 5,000 שקל. אחרי 5 שנים, השקענו 400,000 שקל, בריבית שנתית 8%, הגענו ל500,000. ואחרי 10 שנים, אותם תנאים, הגענו ל1,122,000. אנחנו דרך אגב השקענו פה יותר, כי במשך 10 שנים גם שמנו כל חודש 5,000 שקל, סכום מכובד. ואחרי 20 שנה אנחנו יכולים להגיע ל3,300,000. כן? לא כל אחד יכול לשים 5,000 שקל בחודש, ולא לכל אחד יש 100,000 בצד, כל אחד ומספרים שלו. אבל בואו נדבר על דוגמה ספציפית שלי. אני, כמו שהראיתי לכם, הוצאה חודשית שהייתה לפני הולדת בת, הייתה 10,000 שקל, בריבית שאפשר לקבל היום בבנק 4%, אני צריך 3 מיליון. אם יש לי, איך לצבור את זה? אם יש לי היום 400,000 שקל בצד, ואני יכול להשקיע כל חודש 500, אז אחרי 15 שנה אני אגיע בדיוק ל3 מיליון האלה. כן? וזה בדיוק מה שאני צריך. סכום הזה. אז הנה יש לכם כבר שיעורי בית. גיא תרשום. שיעורי בית. אתם עושים, אני אשלח אחר כך אקסל, אבל תקשיבו איך צריך לעשות את זה. יש לכם הוצאה חודשית שאתם צריכים לדעת אותה, כן? לחשב. אתם מכניסים אותה לפה. ואקסל ייתן לכם פה כמה הון הדרוש אתם צריכים בשביל לסגור אותו היום בבנק. זה שלב ראשון. שלב שני, אתם רושמים פה כמה כסף יש לכם בצד.
כמה אתם יכולים להשקיע כל חודש. אוקיי? ואז משחקים עם מספר שנים עד שהסכום הנצבר באקסל יגיע לאותו סכום שדרוש לכם. יש? הבנתם? או לחזור על זה? אני חוזר. פה אתם רושמים הוצאה חודשית שלכם. מקבלים כמה כסף אתם צריכים שיהיה לכם בבנק. ואז רושמים, אסף, איפה מקבלים 10%? אתה רואה, פה אני כבר משחק עם 8%, אבל נגיע ל10% גם. ההשקעה הראשונית זה כסף שיש לכם היום, כן? מתחת לבלטות, בבנק, בדולרים, מה שאפשר להוציא מאמא, מאבא, מילדים, לשלוח לעבוד אותם בקיץ ובחורף גם, שיעבדו קצת. מכניסים את הסכומים האלה ואז מתחילים לשנות מספר שנים. עד שכאן תגיעו לסכום שהוא כמו סכום הזה. לי היה פה 3 מיליון, אז פה אני הייתי צריך להגיע ל-15 שנה בשביל להגיע ל-3 מיליון כאן. בסדר? כן גיא? יש? או שוב להסביר? תכתוב מה לא ברור. או להסביר עוד פעם. אסף, אתה? ג'וליה? הבנת? אליס? הבנת? טוב. כן גיא, אתה כותב משהו? אני לא יודעת כמה דרוש. אוקיי, אז הסכום הדרוש, הבנתי. אז הסכום הדרוש הוא יהיה פה אחרי שתכניסי את ההוצאה החודשית. אם אני מכניס פה הסכום של 10,000 שקל, אקסל יחשב פה כמה הסכום הדרוש. אקסל יחשב את זה. בסדר? רגע, אני פשוט אפתח את האקסל הזה וזה יהיה יותר קל. מזיז אתכם קצת הצידה. וואי, לא כזה פשוט. כן, זה באמת רעיון טוב היה להכין את האקסל פתוח ולהציג איך אני מחשב את זה. נו, הנה, הוא נפתח לי. וואה. אוקיי, תראו. נו, זה לא מגיב לי משום מה. אוקיי, 10,000. אוקיי, זה חישב לי. רגע, אני מחזיר אתכם לראות. זה אוטומטית חישב לי 3 מיליון. אם אני אכתוב פה הוצאה חודשית שלי 7,000 שקל, אז צריך רק 2 מיליון 100. בסדר? עכשיו בוא נניח שיש לי 250 אלף שקל ואני יכול להשקיע היום 2,000 שקל. כאילו, כל חודש כוונה. אוקיי? עכשיו אני מתחיל לשחק פה. אם אני אשים 10 שנים, אני מקבל 902 אלף. זה לא מספיק, כי אני צריך 2 מיליון 100. אז אני אשים פה 20 שנה. ב-20 שנה הגעתי אפילו ליותר, אז אני אשים פה 18 שנים. אוקיי, 19 שנה. אז 18 וחצי בערך. קיבלנו סדר גודל.
הוא מציג רק מספרים שלמים. בסדר? עכשיו ברור? תעשו לי עם הראש. רגע, כתבתם משהו? מי נותן? כן, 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 כן. גיא, הסכום המושקע, הבנת מה זה? בערך. הסכום המושקע, מושקע, מה כתוב לי פה? באיזה שפה אני? אנגלית. הסכום המושקע. הסכום המושקע זה סך הכל, זה מספר שאתה פחות צריך לדעת, אבל זה סך הכל כמה כסף השקעת, זאת אומרת הסכום התחלתי 250,000 שקל פלוס 2,000 שקל בחודש כפול 19 שנה, זה הסכום שהשקעת בסופו של דבר. אוקיי? אוקיי, אז אני סוגר את האקסל ואני חוזר למצגת. כן, אז שיעורי בית קיבלתם. סליחה? כן, וצודקים, לגבי 8% שימו לב, אני פה דיברתי שאנחנו, כשנשים כסף בבנק, בתוכנית חיסכון, אנחנו נקבל סדר גודל של 4% בבנק, ופה אני פתאום משתמש ב8%. איפה אנחנו מסיקים 8%? כנראה לא בבנק. איך משיגים תשואה שנתית של 8%? כן, נו, בטח חלקכם יודעים, לא? לא. לא? כן, כן, כן. מניחים קצת. אז ללא סיכונים רק באמצעות השקעה במניות. מניות! בורסה! זה מפחיד, נכון? טוב, למה אנחנו מפחדים מהשקעות בבורסה? למה אנחנו מפחדים ממניות? כי אנחנו שמענו במשפחה, קרוב משפחה שלי איבד את כל החסכונות בבורסה, או עמית שלי הפסיד בבורסה, או חבר שלי שיחק עם אופציות, נכון? לכל אחד יש סיפור כזה, כן? שמעתם סיפורים כאלה. אז אני יכול לספר גם סיפור ממשפחה שלי. קרוב משפחה שלי שעלה בשנת 90, לפני העלייה הוא היה מנהל, בוודאי, בגיל 30 הוא עלה ובלי שפה הלך לעבוד בבניין, אבל הוא חכם, בחור חכם, והוא אמר לא, ככה אני לא אצליח להרוויח. אז הוא התחיל לקנות עיתון גלובס, בטח אתם זוכרים עיתון כזה, הוא היה עוד מודפס, עוד לא היה אינטרנט עם טבלאות, והתחיל לעקוב אחרי מניות. ושם לב שמניה אחת ספציפית כל הזמן עולה, אז הוא אמר, הנה, צריך לקנות את המניה הזאת. אז הוא קנה את המניה הזאת, היא עלתה עוד קצת, הוא מכר אותה, הרוויח כמה גרושים, הוא אמר, הנה, אני מבין את השיטה. קנה עוד מניה, היא גם עלתה, הוא שמח, קנה יותר מניות, ואז הם משום מה ירדו. אז הוא מהר מכר, ניסה עוד, ושוב הפסיד. לא, אני לא מבין בעצם במניות. אז מה לעשות? טוב, בטח צריך מידע מבפנים. אבל הוא עולה חדש, הוא לא מכיר אף אחד, הוא לא מכיר אף אחד שעובד בחברת טבע או בחברה אחרת ידועה, אין לו קשרים כאלה שמישהו שיספר לו סוד מתי לקנות מניה. ואז הוא בחור חכם, הוא ידע שיטות סובייטיות, הלך לבנק, אז דרך אגב קנו לא באינטרנט, התקשרו לפקידה בבנק וביקשו לקנות מניה כזאת או אחרת, במחיר כזה או אחר, כמות כזאת. אז הוא הכיר פקידה בבנק, אז הוא בא אליה, אמר, תקשיבי, את מקבלת פה פקודות מסוחרים, אז את בטח יודעת מי מהסוחרים מרוויח טוב, אז בואי נעשה עסקה. את עושה בחשבון שלי בדיוק מה שעושה הסוחר הכי טוב שלך, ואני אשלם לך. וזה מה שהם עשו.
הוא מדי פעם היה מביא לה כסף, מזומן, והיא עשתה בחשבון שלו בדיוק מה שעשה אחד מהחשבונות בבנק, מהלקוחות שלה. עד שהייתה נפילה גדולה בבורסה, והוא הפסיד את רוב הכסף. ואז הוא הגיע למסקנה שמישהו שולט בבורסה. מישהו חיכה שבורסה תעלה, ואז הוא הפיל אותה. Okay? בוודאי שאשתו לא ידעה מזה, כלום בוודאי. הוא הפסיד 100,000 שקל, את כל סל קליטה שהם קיבלו וכל מה שהם חסכו כל חודש. אשתו הלכה לשוק בימי שישי, קנתה פירות וירקות הכי זולים, וכל זה הוא הפסיד. ובוודאי שאחרי זה בבית שלכם מילה בורסה ומניות אסורה. אז עכשיו כשאני מספר להם שאני עמוק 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 בפנים ומצליח בזה, הם לא רוצים לשמוע. הם מפחדים, הם אומרים, טוב, מחר אתה תיפול, מחר, זה יקרה מחר. כן, זה יקרה, אולי. אבל לא. טוב, מיתוסים על הבורסה. קזינו, בורסה זה קזינו. נכון, זה לא מיתוס, זה נכון. כי מי שמשחק בבורסה, בורסה הופכת לקזינו, ובקזינו מרוויח רק בית. רק מידע פנימי. אפשר להרוויח רק ממידע. נכון, אפשר להרוויח מזה, גם נכנסים היום לכלא מזה, ובקלות מגלים מי שקנה לפי מידת פנים, אלגוריתמים עובדים ומזהים. מישהו שולט, כן, נכון, לפעמים שולטים. נגיד, אליעזר פישמן, מכירים את הבחור? הוא נפטר השנה, טייקון ששלט בהרבה חברות ציבוריות, אז פעם הוא שיחק נגד לירה טורקית, זוכרים? והוא קנה את זה דרך אגב בכסף של חברות ציבוריות, בכסף שלנו. והוא הפסיד. איך הוא הפסיד? כי שיחקו נגדו כמה בנקים אירופאים, הם ראו שהוא פתח פוזיציה של איזה 800 מיליון דולר, סכום ענק, הם זיהו את זה ושיחקו נגדו. והם הפילו אותו, אבל הם לא יכולים להחזיק שוק הרבה זמן, כן? הם יכולים לשחק נגד שחקנים כאלה, אבל כל זה בשבילנו כמשקיעים לא מזיז כלום. גם אלגו טריידינג, רק אלגו טריידינג מרוויח היום. למי שיש סרברים שיושבים ליד בורסה, אז הם מרוויחים. נכון, יש חברות שמרוויחות מזה, כמו פיינל, לא חברות כאלה שמוכרים שיטות סודיות, אלגוריתם סודי, פרסומים ביוטיוב, כן, טסלה וכאלה. לא. חברת פיינל ישראלית מדפיסה כסף. היא לא חברה ציבורית, חברה פרטית, מדפיסה כסף לבעלים שלה, בהצלחה רבה. שוב, זה לא משפיע עלינו, הם קונים ומוכרים, הם טריידרים. עלינו כמשקיעים זה לא משפיע. אז כל המיתוסים האלה זה מיתוסים. זאת אומרת, זה מיתוסים, יש בזה דברים נכונים, אבל הם לא משפיעים עלינו. אוקיי, אז בעצם חוסר ידע גורם לפחד, בגלל זה אנחנו מפחדים. אם אני אתן לכם פטיש ולא ילמד אתכם מה יקרה, ולא ילמד אתכם איך להשתמש בו, מה יקרה? תפצו את האצבע שלכם. ואם אני אלמד אתכם, תצליחו לבנות משהו. זה איזשהו גרף, אם אני אתן לכם גרף, אתם לא תדעו מתי לקנות ומתי למכור, נכון? בשביל להרוויח. יכול להיות בנקודה הזאת אתם תקנו, מחר זה ייפול. אתם לא תדעו שצריך למכור כאן. אי אפשר לדעת. אבל אם אני אגיד שאם תקנו כאן, אחרי זמן מה, אתם בטוח תרוויחו. אז אפשר להתעשר בעזרת השקעה בניירות ערך רק אם מכירים את החוקים, חוקים של השקעות פסיביות. וחוקים האלה, סך הכל זה 5 חוקים, הם פשוטים. אני יכול לספר לכם אותם, אבל אז אתם לא תשלמו לי על הקורס. אז לכן אני אמשוך זמן, אני אספר עוד דברים אחרים, ובקורס אני אספר על החוקים האלה. טוב, אז קודם כל, אתם יודעים שאפשר להרוויח מבורסה, כן? אבל למה אנחנו חייבים בעצם להשקיע? כי אם אתם לא משקיעים והכסף שלכם שוכב בבנק בתוכנית חיסכון או מתחת לבלטות, אתם מפסידים כסף. האינפלציה
עושה את שלה. מה האינפלציה של היום? זוכרים? יודעים? 3.9. כן? 4% מרוויחים בבנק, האינפלציה היום 3.9, זאת אומרת, מי שהצליח לקבל 4% הוא בעצם רק שמר על הערך של הכסף, הוא לא הרוויח כלום. טוב, לא להיות עבדים בעבודה, כן? יש פה כמה אנשים, אני רואה שאני עובד איתם היום, והם יודעים שאני חוצפן בעבודה, או שלא יודעים. היום מביאים לי פרויקט שאני לא רוצה לעבוד עליו, אני אומר, אני לא רוצה לעבוד, ושיפטרו אותי, ואני לא מפחד מזה, כי אני לא חייב לעבוד. לכן יש לי את הפריבילגיה להגיד, אני לא רוצה. כן? אם אתם לא עצמאים פיננסית ואתם תגידו, אני לא רוצה, יפטרו אתכם. אתם תחפשו עבודה אחרת, תמצאו עבודה אחרת, אבל גם יכולה להיות עבודה שאתם לא אוהבים. אז אנחנו לא רוצים להיות עבדים בעבודה שלנו. אנחנו רוצים חופש לעשות מה שאוהבים. לפעמים להגיע לעבודה ולעבוד ולעשות פרויקטים מעניינים בעבודה, זה חופש לבחור. או לא לעבוד בעבודה, או לעשות משהו אחר, לטייל, לשיר שירים, לראות סרטים, לראות הסמוראי האחרון עוד 20 פעם. זה חופש לעשות מה שאנחנו אוהבים, וזה גם חופש לא לעשות מה שלא אוהבים. זה הדוגמה שנתתי מקודם, זה בדיוק על זה. לדאוג לזקנה שלנו, כן? זה בדרך כלל הכי מפחיד, שאנחנו מגיעים ופתאום מגיעים לגיל פרישה וכבר אין לנו כוח לעבוד ואין לנו מספיק כסף לרמת חיים שאנחנו רגילים אליה. כשאותה בת אניטה שהכרתם אותה וראיתם אותה, כשהיא קיבלה את הרישיון, אז כל יום הולדת אחרי זה, שאלתי אותה מה את רוצה ליום הולדת, היא אמרה אוטו. כל פעם ציירתי לה אוטו. אז אמרתי לה, המטרה שלי זה לא לעשות לכם חיים קלים. המטרה שלי שלא תצטרכו לשלם לפיליפינית שתחליף לי חיתולים. שיהיה לי מספיק כסף לשלם בעצמי לפיליפינית. לדאוג לחופש כלכלי של ילדינו. תראו, כשאני עכשיו נתתי דוגמה של אניטה, כן, שלא קונה לה אוטו, כי אני לא חושב שלקנות לה אוטו זה חופש כלכלי. החופש, קודם כל, ברגע שאתם מבינים איך הכסף עובד ואיך מרוויחים מזה ואיך משקיעים, הילדים שלכם לומדים מכם ומתחילים גם להשקיע ושואפים לזה. הם מבינים איך הכסף עובד, וזה דבר ראשון שמביא אותם לחופש כלכלי. אחר כך מה שישאר אחרי שנמות, כן? כן, אני לא הולך למות, אבל מי שהולך למות, כן, הוא משאיר הכל לילדים שלו. אז אני שונא קלישאות, כן? לא. זה הדבר היחידי שאני חוזר על זה. העשירים נעשים עשירים יותר, בעוד שהעניים עניים יותר. כי עשירים, לא אלה של אנשי עסקים, לא אותו אליעזר פישמן, שהוא ידע לקנות, למכור חברות ציבוריות ולשחק עם הכסף, ובסוף הוא פשט רגל. הוא לא יודע, הוא שיחק, הוא שחקן, כן? זה לא עשיר אמיתי, הוא הגיע להרבה כסף ואיבד הכל. אנשים שמבינים איך הכסף עובד, הם לא משחקים עם הכסף, הם משקיעים, והכסף הזה הופך למיליארדים. כמו שראיתם, אחרי 100 שנה, $100,000 הופך למיליארד ומשהו, 1,300,000,000, נכון? אז ככה עשירים מתעשרים, כי הם משקיעים כל הזמן, וריבית דריבית עושה את שלה. אז אתם בוחרים באיזה קטגוריה להיות, או להיות בצד של צרכן שהוא קונה אייפון חדש, או להיות בצד של משקיע שהוא קונה חברת אפל ומרוויח מזה שקנה את האפל. כל פעם שחברים שלי קונים עוד איזה צעצוע, אני אומר תודה רבה חברים, אני עוד יותר עשיר בזכותכם. אז אתם צריכים לבחור צד איפה לחיות. טוב,
עכשיו, כשאתם יודעים שאתם חייבים ללמוד, בואו נבין באיזה קורסים צריך ללמוד. אז כל הקורסים שיש בשוק אני מחלק לשלושה סוגים. אחד זה רמאים. אלה שמספרים שהם יודעים שיטות סודיות, שהם יודעים איך להרוויח, איך להפוך שקל אחד לשתיים תוך שנה אחת, או 15 או 20 שנה, או 20% ריבית שנתית, או ניתוח טכני שאני למדתי, זה גם רמאים, מרוויחים רק אלה שמלמדים, פורקס, כל אלה זה רמאים חברים. או פלטפורמות, בפורקס בכלל, פלטפורמות של רווחיות מטורפת של אלה שמחזיקים את הפלטפורמות, הם אף פעם לא מחזירים את הכסף. אז זה רמאים וזה מה שאנחנו לא רוצים. דבר שני זה קורסים טכניים. קורסים טכניים מסבירים בעצם, הם מסבירים מה זה בורסה, מה זה מניות, איך לקנות מניה, איך למכור מניה, מה זה אג"ח, מה זה אופציות, מה זה חוזים עתידיים, כל הדברים האלה הם מסבירים וזה מעולה. אבל אם אני אתן לכם פטיש ויספר שזה פטיש בעזרתו אפשר לבנות משהו, אתם לא תתעשרו, נכון? אז קורסים האלה דרך אגב הרבה פעמים מציעים כל מיני בתי השקעות בחינם אפילו ברגע שאתם פותחים חשבון שם. אבל קורסים האלה 90% מהידע שהם נותנים אין בזה צורך, 10% יש בזה צורך, אבל העיקר שהם לא נותנים איך להתעשר. אז כן צריך חלק מזה. קורסים של העשרה, זאת אומרת קורסים שמלמדים אתכם איך להתעשר. יש כאלה שמלמדים השקעות פסיביות, יש כמה כאלה בארץ, אני מכיר, רובכם ברמה כזאת או אחרת נותנים את הדברים נכונים, הבעיה שלהם שהם לא נותנים את הצעד הטכני, הם מספרים לכם מה התיאוריה, אוקיי? אז צריך גם כזה וגם כזה. אוקיי, אז אחרי שהבנתם שרק אני אתן את הקורס שנותן גם וגם, הגיע הזמן שאני אספר קצת על עצמי, מי אני ומה אני. 33 שנים בארץ, 2 תארים מטכניון, 27 שנים בהייטק בתפקידים טכנולוגיים שונים, ו30 שנה בשווקים פיננסיים. 30 שנה. יותר מעבודה בהייטק. טוב, מה הנתיב הפיננסי שלי? עולה חדש ללא שום הון, עם ארנק ריק עליתי בשנת 90. התנסות בשווקים פיננסיים, מה לא ניסיתי? ספקולציות בבורסה הישראלית, ניתוח טכני, פורקס, שווקי סחורות, הלוואות P2P, הלוואות לפרויקטי בנייה. אני לא אגיד שלא הרווחתי שם, כמעט בכל מקום הרווחתי, אבל השקעת הזמן מול כמה הרווחתי וכמה איזה סיכון לקחתי, לא הייתה שווה את זה. ממש לא. אז מי שמספר לכם שהוא טריידר, הטריידרים בדרך כלל הם מחזיקים שנה, שנתיים, עד שנגמר להם כסף. ואחר כך הם מחפשים עבודה. הרבה טריידרים למדו אצלי דרך אגב, אחרי שהבינו שמזה אי אפשר להרוויח. טוב, אז אחרי שהבנתי שאני, זה לא זה, שאני מבזבז זמן, אבל לא מרוויח כמו שצריך, חזרתי מה שנקרא לבסיס, כמו שגיא אוהב להגיד, ולמדתי חוקי התעשרות, אותם 5 חוקים שאני מלמד בקורס. ואחרי שלמדתי אותם, אני משקיע פסיבית. מה זה השקעה פסיבית? אני לא מבזבז על זה זמן, אני משתמש ב5 כללים האלה, וזה עובד חברים. ולפני 5 שנים, בגיל 50, לפי התוכנית, מה שרציתי, הגעתי לעצמאות פיננסית. כן? טוב, אז קורס השקעות שלי הוא קורס השקעות מעשי, מבוסס על 30 שנות ניסיון וגיגה בייט של תיאוריה.
אתם לא תצטרכו לעבור את כל אותו מסלול שאני עברתי, לעבור על כל האפשרויות של טריידינג וסחורות ופורקס. אתם תחסכו את הזמן הזה, תוך 6 שיעורים אתם מקבלים את כל הידע. רק הדברים החיוניים, גם מבחינת כלים שאני נותן. אני לא אסביר לכם מה זה אופציות ומה זה חוזים עתידיים ואיך סוחרים בפורקס, אין בזה צורך. אני מסביר רק מינימום הדרוש בשביל השקעות פסיביות. טוב, למי מיועד הקורס? למי שהחליט לקחת אחריות על העתיד הכלכלי שלו ושל משפחה שלו. אין צורך בידע מוקדם על השקעות או על בורסה. אני אפילו מעדיף שלא יהיה לכם ידע, כי הרבה פעמים מגיעים אנשים שכבר התנסו, עדיין מנסים לתזמן את השוק, ואי אפשר לעשות את זה. אני מוכיח את זה בקורס שאי אפשר, ואני מעדיף שלא יהיה ידע. אין צורך בשום ידע במתמטיקה או בסטטיסטיקה, כן? החישובים שהטבלאות שהראיתי, זה היה רק לצורך דוגמה. לא, אנחנו לא מחשבים לא ריבית דריבית ולא כלום, אין בזה צורך. מה כן דרוש? 10 דקות בחודש. אחרי שאתם מסיימים קורס, אתם תצטרכו 10 דקות בחודש, 5 דקות בשביל העברה בנקאית לחשבון השקעות שלכם, ועוד 5 דקות בשביל רכישת ניירות ערך. איזה ניירות ערך? אנחנו לומדים בקורס. בזמן הקורס אתם בונים את תיק ההשקעות שלכם. ואחרי הקורס אתם עוברים למצב טיסה אוטומטי. טוב, אז מה כולל הקורס? הוא מתחלק לשני חלקים. חלק ראשון הוא תיאורטי, הרצאה הראשונה זה מושגים בסיסיים. אני מתחיל ממש מבסיס, אני מסביר מה זה תשואה, מה זה אינפלציה, ריבית, מניות, אג"ח, איזה סיכונים יש בכל אחד מהם, מה זה בורסה, מה זה מדדי מניות. אחרי הרצאה ראשונה, הרצאה ראשונה זה בעצם אישור קו. אחרי הרצאה ראשונה כולם יודעים מה שצריך. לחלק מהאנשים שכבר התנסו ויש להם תיק השקעות, יהיה אולי קצת משעמם, אבל זו הרצאה שאני מאשר קו. הרצאה שנייה, ניטרול סיכוני השקעה, מדברים על פיזור ותנודתיות בשוק ואיך מנטרלים סיכונים. ניתוח היסטוריה ומסקנות על העתיד, זה ההרצאה הכי חשובה שעליה מבוסס בעצם מבוססת גישה של השקעות פסיביות. בסוף ההרצאה הזאת אתם כבר יודעים 5 חוקי התעשרות. אני מסביר מדוע שווקים עולים עם הזמן. אנחנו עושים ניתוח של מדד S&P 500 שכולם מכירים, כולם מדברים עליו, ולומדים. אני גם מוכיח האם אפשר להיות יותר חכם מהשוק. אני מראה לכם מספרים שבעצם אי אפשר להכות את השוק, אנחנו רוצים להיצמד לשוק. וכמו שאמרתי, בסוף הרצאה הזאת אתם כבר מכירים את חוקים של השקעות מוצלחות. חלק שני זה תיאוריה, עוברים לתיאוריה לפרקטיקה, סליחה. הרצאה ראשונה, תכנון מבוסס על סדרי עדיפויות אישיים. לכל אחד יש סדר עדיפויות משלו, גם מבחינת במה להשקיע, גם מבחינת זמנים מתי הוא צריך את הכסף, יעדים אישיים, או מישהו רוצה להשקיע בזהב, מישהו רוצה להשקיע בטכנולוגיות ירוקות וכאלה. אנחנו נלמד סוגי השקעות, נלמד על גישות נפוצות בבניית תיק ועל איזון תיק. בניית תיק השקעות אפקטיבי, לומדים גם על מיסים של כל, מתי משלמים מיסים ואיזה מיסים, לומדים איך משקיעים באינדקסים, איזה סוגי קרנות קיימים,
איך משקיעים בחלק הסולידי של התיק, איזה סיכוני מטבע, כי אנחנו משקיעים בעולם, לא בארץ, ובסוף בונים תיק אישי, תיק השקעות אישי, כל אחד בונה את התיק השקעות האישי שלו. בעצם בהרצאה הזאת אני מסביר, אני מסביר מה זה המראה ומה זה טייס אוטומטי, שכבר הזכרתי את זה. ההמראה אתם עושים בזמן הקורס, בזמן הקורס אתם תבנו את התיק שלכם. ההרצאה הזאת, האויבים שלנו, אני לא אספר לכם, אני אשמור את זה בסוד. בחירת ברוקר להשקעות, אני נותן לכם השוואות של הברוקרים, איך משקיעים, איך אפשר להשקיע דרך בנק, דרך בתי השקעות או דרך אינטראקטיב ברוקרס בחו"ל, מה מבחינת מיסים, איך יותר נוח, איפה, איזה עמלות משלמים, ממש יורד שם לפרטים מאוד מאוד קטנים, עד כדי כך איפה אפשר לקנות, איפה אפשר לפתוח חשבון לקטינים. גם על זה אני קצת מדבר כי היו שאלות כאלה. הרצאה הבאה זה עסקאות בבורסה, אני מסביר איך עושים עסקאות, איזה סוגי עסקאות קיימים, איך רוכשים נייר ערך, ממש עם מסכים, עושה הכל. הרצאה האחרונה, ייעול חסכונות פנסיוניים. החיסכון פנסיוני זה חלק מתיק השקעות שלנו, כן? וזה הרבה כסף לרוב האנשים, זה חלק הכי גדול של תיק השקעות שלו. אנחנו נייעל את זה, אנחנו נלמד מה לעשות איתם. אחרי הקורס אנשים אומרים שרק ההרצאה הזאת חסכה להם, בעצם החזירה את ההשקעה כמה פעמים של עלות הקורס. אני לא אמכור את ההרצאה הזאת בנפרד כי היא מבוססת על כל ההרצאות הקודמות, ובכלל ההרצאות בנויות ככה שהן אחד בנויה על שנייה. אני אסביר גם על ניהול עצמי, מה שנקרא IRA, זה כבר למתקדמים, אבל אני אזכיר את זה, מי שירצה. מה תקבלו בסוף הקורס? קודם כל הבנה על שווקים פיננסיים, איך בונים תיק השקעות אפקטיבי בהתאמה אישית, אתם תתחילו להשקיע, כולם מתחילים להשקיע, גם בחיים לא שמעתם על זה, לפני ההרצאה לא יודעת מה זה מניות, בסוף הקורס יהיה לכם תיק השקעות. אתם תופתעו שאתם תדעו בסוף הקורס הרבה יותר מיועצי השקעות בבנק. לדעתי אני צריך לעשות על זה הרצאה שלמה, להסביר אנשים מה זה יועצי השקעות ולמה הם לא מבינים שום דבר. ייעול תיק השקעות קיים, למי שקיים כבר תיק השקעות, איך אפשר לייעל אותו, וייעול חיסכון פנסיוני, כל זה אנחנו עושים בקורס. ואתם בסוף הקורס בשווקים פיננסיים תרגישו ככה מעל המים, לא כמו שחייה נגד הזרם, לא מתחת למים, ממש תבינו איך השווקים עובדים. יש קונוטציה אחרת גם לתמונה הזאת, שתוכלו, כשתגיעו לעצמאות פיננסית, תוכלו לשכב ככה עם עיתון ולא תעשו כלום. שקף אחרון לפני שעוברים לדברים אדמיניסטרטיביים, איך רוכשים מיומנויות, כן? אנחנו קודם כל מקבלים ידע, הולכים לאיזשהו קורס, או לוקחים ספר, או לוקחים קורס ביוטיוב, לומדים. אחר כך נגיד לומדים שפה, כן? שפה זרה. אחר כך אנחנו מתרגלים, הרבה פעמים אנחנו מנסים לכתוב, לבנות משפטים, לראות סרטים, לנסות לדבר ברחוב, מבזבזים על זה הרבה מאוד זמן. ואז בסוף אנחנו יכולים לנהל שיחה בצורה חופשית. מה קורה ברכישת מיומנות השקעה? אתם מקבלים ידע ממני, ידע שהוא זהב טהור, אז אתם בעצם מדלגים על כל החלק של התרגול וישר מקבלים מיומנות, כן? זה עונה לשאלה שלך, גיא.
אתה ישר, כן, תתעורר, אתה ישר מקבל מיומנות אחרי הקורס. אין פה צורך בניסיון. אחרי הקורס אתה תהיה מסוגל לבנות תיק שלך ולקנות מניות ולקנות אגרות חוב. מיומנויות השקעה נרכשות עם ידע של חוקי השקעות. זהו, זה פשוט. חברים, 5 חוקי השקעות שהם פשוטים. טוב,